חברת ביטוח חקלאי שנוסדה ב-1937 היא אגודה שיתופית בבעלותם של 280 קיבוצים, מושבים ואגודות מהמגזר ההתיישבותי. ביטוח חקלאי מספקת שירותי ביטוח אלמנטריים מקיפים למגזר הפרטי ולמגזר הקיבוצי, בענפי רכב, דירות, נסיעות לחול, עסקים, בנייה, וכן מגוון רחב של שירותי ביטוח ייחודיים לקיבוצים. כחברת ביטוח וכגוף מוסדי מונחה רגולציה של רשות שוק ההון, נדרשנו ליישם מנגנוני הגנה והבטחה איכותיים על המידע הפרטי של לקוחותינו, במיוחד בימי מלחמה, ימים בהם איומי הסייבר על ארגונים בארץ מתגברים מיום ליום ויכולים לגרום להשבתה מוחלטת של פעילות הארגון ולפגוע בו, הן תפעולית, הן כלכלית, משפטית ותדמיתית. החלטנו על יישום מנגנון הבטחה משמעותי וממוקד על בסיסי הנתונים של תשתיות המידע שלנו, וכן על ניטור וניהול הבטחת הגישה לבסיסי הנתונים. חברת OBSecure היא בעלת למעלה מ-20 שנות ניסיון בתחום אבטחת המידע. הצוותים שלנו בעלי ידע רב ומנוסים בטיפול בפרויקטים מסוג זה ועוד רבים אחרים בתעשיית הסייבר. אנחנו תמיד מעודכנים בטכנולוגיות החדשות, וכחלק מחברת מטריקס אנחנו משרתים לקוחות מכל המגזרים במשק הישראלי. המוצר שנבחר כפתרון לבעיה של חברת ביטוח חקלאי הוא IBM Guardium Data Protection, מוצר סקיוריטי אשר מספק הגנה על בסיסי נתונים. זהו פתרון אבטחת מידע מקיף של בסיסי הנתונים ונותן מענה להגנה על ארגונים מפני מגוון רחב של איומים, תוכנות זדוניות, פישינג, גניבת מידע, פריצות ומתקפות סייבר. המערכת מזהה איומים חדשים בזמן אמת ומסייעת לארגונים לחקור ולטפל באירועי אבטחה במהירות וביעילות. המערכת מגנה על נתונים רגישים מפני גניבה, אובדן ודליפות, וכמובן מספקת שירות אבטחת ענן מפני איומים. בהתאם למדיניות אבטחת מידע של ביטוח חקלאי, אנחנו נדרשים להגן על נכסי החברה, כולל המידע אודות מבוטחי החברה שקיימים בבסיסי הנתונים. ולכן, פתרון של מערכת הגנה על בסיסי נתונים נתנה לנו מענה. מערכת גרדיום הינה דינמית וגמישה לשינויים, וזה מאפשר לנו לנטר פעולות חשודות בבסיסי הנתונים ולבצע פעולות אקטיביות בהתאם לצורך ובזמן אמת. בעזרת המערכת, אנחנו ב-OBSecure מנטרים גישה לשרתים הפנימיים, וברגע שאנחנו מוצאים פעולה חשודה או לא תקינה, אנחנו יכולים לחסום מיידית את הגישה לעובד, ספק או כל גורם שעושה שימוש לא נכון במידע, במכוון או לא במכוון, עד לסיום האירוע. מדובר בפתרון דגל מתקדם של IBM העולמית בתחום אבטחת המידע, שהינו גם גאווה ישראלית בזכות פיתוחו במרכז הפיתוח של IBM בישראל. מדובר במוצר איכותי ומתוחזק שמתעדכן לפי צורכי התקופה. כמו כן, הרמנו שתי סביבות נפרדות, טסט ופרודקשן, כאשר היתרון בזה הוא שהמערכת מפרידה ומנטרת ברמות שונות לפי הצורך. ביטוח חקלאי מקבל צוות מומחים בעלי ותק וניסיון רב להטמעת IBM גרדיום בארץ, בנוסף לשירותי ייעוץ, הדרכה ואינטגרציה. יישום הפתרון הסתיים בהצלחה. הפתרון יושם על ידי איתי והצוות שלו, שהם מומחים מקצועיים ביותר בתחום. הם מכירים לעומק את המערכת, ובמהלך הפרויקט ביצעו הדרכות on the job training לצוותי ביטוח חקלאי על תפעול וניהול המערכת. אנחנו והצוות של OBSecure מבצעים אופטימיזציה שוטפת למערכת. הפתרון של IBM גרדיום בשילוב המומחים של OBSecure נותנים לנו ביטחון שהמידע של ביטוח חקלאי מוגן כראוי.